היי, נועה ברקת, שלום. היי תמי, צהריים אהלן, טובים. גם מפה. תודה שבאת, ואני ממש שמחה לדבר איתך היום. קראנו לשיחה הזאת שפת נשים, וזה משהו ששתינו מפלסות בו את דרכנו, ובכלל כל הסיפור הזה של לפלס את הדרך בסבך, הוא נראה לי משותף לשתינו. כמו עם רינה קסם בשיחה הקודמת, אז גם איתך יש איזה מין שותפות בלמידה, אנחנו נכנסות אחת לשיעורים של השנייה, שומעות אחת את השנייה, ובעצם עושות עבודה שהיא, כל אחת היא העבודה שהיא העבודה שלה, ויש המון, באמת, איתך יש המון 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 הצלבות ומפגשים ומין צירופי מקרים כאלה של, בדיוק, בדיוק, איזה קטע, ו... השלמה כזאת, אז זה נורא כיף, נורא כיף שגיליתי אותך יום אחד ברשת, ומאז אני לומדת ממך המון, וזה ממש ממש כיף. וחוץ מללמד ברשת ולכתוב, את גם כותבת שירים, ועובדת עכשיו על סיום של הספר הזה שלך, הקרוב, זה שיצא לאור, הספר הבא שיצא לאור, כי הוא לא הראשון. ואני אשמח אם בשיחה הזאת גם נדבר על העבודה שלך וגם נשמע ממנה. וגם את עובדת לא רק על הספר, אלא גם על ספרייה של ספרים על נשיות, ספרי נשים. אז גם זה יהיה מעניין לשמוע על זה עוד. ואני אשמח אם פשוט נתחיל בשיר מהספר החדש הזה, שבו את מחברת שירה שלך עם חפירה בארכיוני הקיבוץ ועם הסיפור של מעמד הר סיני, מין שחזור כזה, שלושה דברים שכזה, איך היא שמה את זה ביחד, וזכיתי לקרוא את אחת הטיוטות, מאוד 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 נהניתי, וזה היה כזה, כן, והמון התלבטויות שלך, שאני שמחה מאוד מדי פעם להיות עדה להם של איך בעצם לסדר את זה. אז אני יודעת שזו עבודה מאוד קשה או משהו, לא יודעת באיזה מילה להשתמש. וזה עומד להסתיים, זה עומד להסתיים, אני אשמח לשמוע על זה עוד. אוקיי. כן. אני רגע רוצה גם להגיד שבעבודה שלי לפרנסתי, אני עורכת ספרים, בעיקר ספרי עיון. ספרי עיון שכותבים נשים בנושאים נשיים, ואני גם מתרגמת, שזה חלק מה... זה בעצם... אפרת. זה בעצם הפרנסה שלי, ושירה אני כותבת להנאתי ואני אתחיל בשיר שככה כשדיברנו לקראת הפגישה הזאת, תמי ואני, חלק גדול מה שעולה היום, והוא עולה בכלל בתקופה האחרונה, ואצלי הוא דבר מאוד ממושך, קשור לשיחה שלי עם היהדות. לשיחה שלי עם האלוהים היהודי, לשיחה שלי מול מצוות, מול... אני אישה מאמינה, אבל לא שומרת מצוות, במה אני מאמינה? שאלות כאלו, שאולי ניגע בהן בהמשך, והשיר הזה הוא מתאר, הוא נובע מתוך מעמד הר סיני, הוא נובע מתוך עלייה של דת חדשה. והוא גם, אני מרגישה, עדיין מתאר את מצבנו היום, אז אני אקריא אותו. ככה. איננו יכולות לסבול את מצוות האל החדש שאין לו גוף. השם הדורש ציות ונאמנות. אנחנו סובלות מן הדיברות החקוקות באבן, על ועל ועל, מה שלא עלה על דעת האימהות. אנחנו בוכות על הדם שנשפך. נענשות בצרעת, פריחה, נגעים, מדממות למוות, משתתקות, מתייבשות, מבקשות מאימא האדמה לפצות את פיה ולהסתיר אותנו, מקימות מחתרת. התאים שלנו פעילים בתוך ביציות, בתוך שחלות, בתוך חצוצרות. דורות על דורות, זוכרות, חוזרות.
פשוט כזה שיר טוב. אני כל כך אוהבת אותו. תודה. תודה, נועה. אני חושבת שזו תחושה שמשותפת להרבה נשים שנמצאות על הדרך הזאת, שיש לנו בגוף את המחתרת הזאת, והידע הזה של הידע הנשי, שכמעט ואין לו עדיין מילים, וכשאומרים ידע נשי הוא ישר כאילו קצת הוא כאילו מקטין אותו, אבל לא בעיניי. אבל הוא טמון לנו, הוא מסתתר, אבל הוא טמון בגוף. שאנחנו חוזרות, שזה הזמן של הידע הזה למצוא צורות חדשות וכלים חדשים. ואני חושבת שבזה את ואני שותפות, וזה קשור גם באמת לשפה, למילים, לאיך אנחנו מדברות על דברים. כן, ואחד הדברים שאופייניים אולי לשיחת נשים זה ההיסוס, זאת אומרת שאנחנו אומרות משהו, נגיד את אומרת ידע נשי, ומיד זה כזה, יש לך איזשהו ספק לגבי זה, ואת אומרת, זה מקטין את זה, אבל לפי דעתי, כאילו, זה כל הזמן הדבר הזה, ויש בזה שני דברים, אחד שבאמת שפת נשים היא שפה רכה יותר, ושמזמינה את מי שאנחנו מדברות איתו להיות חלק מהשיחה. זאת אומרת, אנחנו כזה לא יודעות, ואז מי שמדבר איתנו, מדברת איתנו, יכולה להוסיף לידע, וכל אחת מוסיפה משלה. אז זה זה, אבל זה גם שאנחנו בעצם משתמשות בשפה שכבר 5,000 שנה לפחות, היא נגנבה. שפה זה כלי כישוף, והיא נגנבה. זאת אומרת, ברגע שכתבו אותה, ובשיר שלך את כותבת, נחקק, זה דבר חדש. זאת אומרת, החוקים נחקקו לאבן, הכתב הוא דבר חדש באותו רגע. וזה רגע שבו, זה רגע של הפיצוח הפטריארכלי בעצם, שאנחנו פשוט ניקח ואנחנו נחצוב את זה באבן, ומזה נובע גם הדיבור שהוא חצוב באבן. אני עכשיו אומר, ומה שאני אומר זה חוק, אין פה שיחה. אני מדבר ואת תקשיבי, אתם תקשיבו. וכשאת אומרת את זה, אני חושבת שבעצם אחד מהדברים שכישוף יכול לעשות, ולכן בשפה יש את היכולת הזאת, היא יכולה לברום מציאות. וכשחוק יורד לאדמה והוא נחקק, אי אפשר לשנות אותו. כל עוד השפה לא ירדה ונחקקה, היא כל הזמן בראה מציאות ותיארה מציאות, והייתה קשורה הרבה יותר למציאות. והיום כשהיא נחקקה ורק ככה כתוב, ובטח בעברית שלנו שהיא גם, אמנם היא התחדשה עכשיו, אבל היא, השפה של התנ״ך היא אסור לשנות באף פסיק, אז היא כמו הקפיאה איזה משהו שאמרה ככה זה. וחלק מהניסיון שלי, הכישופי מילים שאני אוהבת, זה לקחת מילה ולהתחיל להפיח בשוב פעם חיים, לשנות אותה. לראות דרכה, הרי כשכתבו, השתמשו בשפה שקיימת. כן. אז בעצם, יש כאן שני מהלכים, אחד זה קדימה, אנחנו עכשיו נחקוק, אז אנחנו משנים את המציאות ויוצרים את המציאות, אנחנו יוצרים את העתיד עכשיו, כי, והם באמת הצליחו. כי כמו שאמרת, לא משנים מילה. אבל בזכות זה שלא משנים מילה, כמו שהם גנבו את כלי הכישוף, אז בעצם אנחנו יכולות להסתכל על הנקודה שבו קרה הדבר הזה, ולראות את זה, את מה שנכתב כקוד, ואז דרכו לראות את מה שקרה לפני. כן. נכון, אני אקריא רגע שיר שלא חשבתי להקריא, אבל הוא קשור. הוא ככה. סופרי המקרא מתייחסים לרחם בלשון זכר, איבר שאלוהים פותח וסוגר כרצונו. שודדים מהשד והפוט את צורת הנקבה. מוחקים כל זכר לתהילה תלילית, לחוויית חווה, למשרת שרה, לשירת מרים. ממציאים בריאתנו מצלע. אולי הכוונה במילה צלע לצד, לכיוון, לבחינה, היבט, זווית, עוד צד למוצא המינים. שזה ניסיון לשחק עם הטקסט הזה, עם הטקסטים, ולהגיד רגע צלע, אבל אולי זה עוד זווית פשוט. אולי, קודם הם שודדים, בסדר, אבל אני, בזה שאני אומרת שהם שודדים, מהשדיים נגיד, אז אני כבר בעצם מבטלת חלק מהכישוף, בזה שאני מזהה את הדבר שנעשה.
נכון, נכון. ומחזירה. בעצם כשאני אומרת משרת שרה, כן, היא הייתה שרה. שרה זה מילה, אז זה חלק מהתענוג שלי והחיפוש שלי, זה ללכת לסיפורים העתיקים האלו, במיוחד שקשורים לנשים, ולחלץ מהם את הידע שכמו שאת אומרת, הוא קודד לתוכם, אבל גם הוא עלם במובן מסוים. זה משהו שאני מאוד נהנית ממנו. כן, כן. כן, ואני נהנית אני נהנית דרגה שנייה מההנאה שלך, וגם במסעות שאני עושה במקביל, כן. אז זה כמו איזה, בעצם כשאנחנו הולכות בסבך הזה, אז יש הרגשה שאנחנו לא לבד, למרות שאנחנו לבד מול המסך, ולא יודעות לאן אנחנו הולכות. יש איזה משהו לי, כשאני עושה את זה וקורים הדברים האלה ואני מוצאת משהו שהוא לחלוטין לא חיפשתי ואני לא מבינה איך הוא הגיע אליי בכלל, אז אני מרגישה מאוד מובלת. אני מרגישה שאני חלק מתנועה, שאפשר להגיד, אוקיי, אנחנו חלק מהתנועה הנשית, תנועת הידע הנשי העולמית, אבל זה הרבה יותר מזה, כי יש כאן הכוחות הגדולים יותר מאיתנו, שהם מעבר לאנושי, או שזה כל מיני שמות, שמובילים אותנו, שבעצם אומרים, זהו, הגיע הזמן, והם בעצם קוראים, ומי ששומעת את הקריאה, אז היא יוצאת למסע הזה של ה... אוקיי, לחפש. אז אני אגיד שבאמת הרבה מהדרך והרבה מההסתכלות שלי, הרבה ממה שאני עושה, אני הולכת בלי לדעת לאן אני הולכת בדיוק באותו זמן. זה צרה גדולה מצד אחד, כי אני לא חדורת מטרה, ואני לא, הרבה פעמים אומרים לי, רגע, מה את עושה? בואי תגדירי את מה שאת עושה, תשימי כיוון, תשימי מטרה, יש כל מיני תהליכים כאלה שצריך להגדיר, ואני לא, אף פעם אני לא יודעת, אז אני מין בן אדם פחות מוגדר כזה. מצד שני, זה באמת, אני יכולה לבוא במגע עם הכישוף האמיתי, עם הקסם, שקורה כשאת מתחילה לעקוב אחרי מה שמעניין אותך ופוגשת אנשים. ואני חושבת שאני כל החיים זה משהו שהוביל אותי, ובשנים האחרונות אני הרבה יותר סומכת עליו. אולי זה התחיל בזה שנדדתי במשאית, ולא נדבר על זה היום, אבל זה היה כאילו, לאן עכשיו? לאן עכשיו? מאיפה לאיפה? אבל אני חושבת אולי הכי משקף את זה, זה הספר שאני רגע אגיד עליו, שהוא יצאתי משתי נקודות מוצא מאוד, משלוש נקודות מוצא מאוד שונות שמעניינות אותי בחיים. אני לא ידעתי, לא היה לי מושג שזה הולך להיות משולב כמו איזה שלוש צמות אחת בשנייה. אז דבר אחד, זה היה הסבתות שלי. אני ילדה שלא היו, לא הכרתי את סבתות שלי, הסבתות שלי מתו, כל אחת בנסיבות אחרות, אבל זה קשור לשואה, בהשראת השואה, אחת באמת נרצחה בשואה ואחת בעקבות השואה. ולא גדלתי עם סבתות, לא גדלתי עם סבים. ואני חושבת שזה משהו שמעסיק אותי, הדבר הזה של ההמשכיות, מאיפה אני באה. והייתה לי חוויה מאוד מאוד חזקה לפני כמעט 4 שנים, כשהנכד הראשון שלי נולד. שבבת אחת בלילה שהחזקתי אותו בידיים, בלילה הראשון או השני לחיים שלו, הרגשתי שהסבתות שלי קמו לתחייה. הייתי סבתא, ובבת אחת הסבתות שלי, הרגשתי אותה מאחורי הגב עומדות. זו חוויה שנורא נורא ריגשה אותי ושמחה אותי, והרגיעה אותי. ובעקבותיה, אבל קרה משהו, לא יודע בעקבותיה, קרה מיד אחרי זה משהו נורא משונה, שזה חלק מקסמי הדרך. שהלכתי לחקור סבתא שאני כן יודעת, אימא של אבא שלי, לדעת משהו עליה, ומצאתי עץ משפחה של הסבתא הזאת, שהחזיר אותי עד ל-1730, לרבקה בלומה, הסבתא הראשונה שמתועדת לי. ופתאום בבת אחת היו לי 7 דורות של סבתות. וואו. והייתי כל כך בוואו מזה, שפתאום יכול להופיע עץ משפחה, יכולות להופיע סבתות,
וכאילו, מה זה הקסם הזה? מישהו העלה את זה, כן? ואני התחלתי לחקור כל סבתא כזאת, ובעצם הספר יש בו תיעודים של מה שאני יודעת על הסבתות האלה, אוקיי? ושאלות שיש לי, ושיחות שיש לי, וכל מיני דברים שיש לי איתן. זה היה ערוץ אחד, אני לא ידעתי שזה הולך להיות ספר שירים, זה היה תחקיר ארכיונאי במהות שלו. שהתחיל מזה שחיפשת בעצם את סבתא שלך? ממה זה רציתי התחיל? לדעת על פריצי, הסבתא שלי, אימא של אבא, רציתי לדעת משהו על השנה שבה היא נולדה, או איפה היא נולדה. היה איזה משהו בקיבוץ, ליום הולדת של אבא, היה צריך לעשות משהו, ולא ידעתי את זה, והלכתי, יש את אתר אנו, שבא מבית התפוצות, ולפתע פתאום מצאתי את העץ משפחה שלה. ככה זה קרה. זה אולי וואו. קרה חודשיים אחרי שנהייתי לסבתא. זה סימן, זה מין, ככה, אני פשוט אומרת, זה, אני לא ידעתי שזה יוביל אותי לכתוב עליהן. אז זה פשוט הסתקרנתי, ואת מכירה את זה, תמי, ששוקעים בתוך ים המידע, ומתחילים, וואו, פשוט. אני מרגישה תמיד שזה עולה לי הדימוי של פירורי לחם ביער. שאנחנו מחפשות את הדרך, אבל מישהו השאיר לנו, אולי אנחנו פעם השארנו כן. לעצמנו, אולי מישהו השאיר לנו, ואני חושבת אולי זה גרגירי שעורה, או... זאת אומרת, משהו שאנחנו כל פעם מוצאות רק פירור אחד, אנחנו לא יודעות איפה הפירור כן. הבא, או החמישים, אין לנו... אבל כל פעם, כן, בדיוק. וכמה אפשר לעשות מפירור, שלמשל תאריך לידה, או עם מי התחתנת, או כמה ילדים נולדו לך, או כמה ילדים מתו לך, זאת אומרת, זה חלק מהשאלות האלה, או מה קרה באותו זמן, איזה מלחמה הייתה בכפר ליד, דברים כאלו כמו היסטוריה שהייתה צריכה לעבור, אם היינו גדלות בחברה שבה אנחנו לא, שהייתי מכירה את סבתא שלי, והיא הייתה מספרת לי על אימא שלה, והסיפורים היו ממשיכים איכשהו לעבור. כן. אז זה חוט אחד שהוביל אותי, הוביל אותי. חוט שני, זה באמת מה שהתחלתי להקריא על העניין של המקרא, של החוויה הזאת שלי מילדות, שהתנ״ך הוא מוחק דברים, ושיש שם משהו שאני נורא כמהה אליו, ואני רק מוצאת אותו במין רמזים כאלה. כתוב, אבל לא, נגיד בהגדת הפסח, לא כתוב על מרים. ברור היה לי, אני חושבת, כבר שנים שמרים היא דמות נורא חשובה, היא נביאה, למה היא לא כתובה? למה לא, אנחנו יודעים היא עליה גם יותר. הייתה שם, היא הייתה חלק מהסיפור. כן, מה הדבר הזה שהיא כל כך כמעט ולא מופיעה? למה אנחנו לא יודעים עליה הרבה? למה היא... אז חלק מזרם, אני פה מצטרפת לזרם גדול של הוגות שרוצים להחזיר לה את המעמד שלה, אבל לי היא דמות מאוד מאוד קרובה, עד כדי כך שכשלפעמים את מדברת, אז אומרת, מרים זה נועה. אני באמת נורא גרופית שלה. יש לי גם בת מרים. אז זה למשל, המעמד הזה שבו משה, האח הצעיר הזה, היא מצילה את חייו, והוא מביא דת חדשה לעולם, ובמעמד הר סיני מתחולל אסון גדול שמסופר, אנחנו עדיין אומרים חטא העגל, ככה אנחנו מגדירים את זה, ככה זה התרבות עיצבה ויצרה, שבעצם מה שקרה זה שדת פגאנית, שהעם הזה עסק בה, היא התחילה את מסע ההיעלמות שלה. אז זה משהו שמאוד העסיק אותי, והתחלתי לכתוב. בהתחלה קראתי לזה, יש את ויקרא, אני אמרתי, אני אכתוב את ותקרא. אני אכתוב את זה אחרת. כן, ואני... ויש פרויקט כזה, שאיך קוראים כן, לו? יש יש פרויקט כזה, ויש את תורתה, שזה... תורתה, תורתה תורתה זה או? משהו אחר.
זה גם כן, זה כישופי מילים מעניינים בהקשר הזה של לקחת את התנ״ך ולכתוב אותו בהיפוך מגדרי. זאת כן, אומרת, הן לא כן. משנות את הסיפור, הן רק משנות את השמות ואת כן, ה... לזה התכוונתי, לפרויקט הזה כן, התכוונתי, כי לתורתה, בתקרה אני עוד לא כן. מכירה, כן. אז אני הייתי חלק מזה לזה תקופה. התכוונתי, אין אוקיי, ותקרא, התכוונתי עדיין. לתורתה, גם אני כן. לא עשיתי את ותקרא, זה פנוי. אבל זה עצם השינויים האלה, הם כשפים בעיניי, הם זה קסמים. נהדר, כן. זה קסם. כן. והדבר השלישי שהוא התחבר לי בעמד הר סיני, הדבר הזה ששלושה ימים אנשים כאילו עומדים ורועדים מול תימרות העשן, הוא התחבר לי לסיפור שאני גדלתי בתוכו במשמר העמק, בקיבוץ, שמשמר העמק 10 ימים הופצצו מהר שהיה הר הגעש, הוא בסך הכל תל געשי, הוא לא הר געש, הוא בטח לא היה פעיל כבר, אני לא יודעת אם הוא היה פעיל, כן, הוא היה פעיל בה. הופצצו על ידי צבא קאוגג'י במשך 10 ימים ורעדו, מה שנקרא. ובעצם זה אולי הקרב הראשון במלחמת יום העצמאות, שבו צבא ככה מפציץ יישוב, וגם ניצחון ראשון. וזה בוודאי מכונן את הזהות של משמר העמק. אמנם אני נולדתי כמה שנים אחרי זה, אבל אני נולדתי לתוך הסיפורי גבורה האלה. אז זה נורא רציתי, אמרתי, וואלה, זה גם כן מכונן זהות, אני רוצה לחקור את זה. ובמשמר העמק כותבים, אנשים כתבו בזמן אמת, תיעדו, יש תיעודים שלמים בארכיון של משמר העמק ובספר ובמתנה שנתנו לחברים, זה נקרא פינקוסי, שבו הדברים החשובים מתועדים. ומצאתי עולם, כאילו מצאתי אנשים שמתעדים ואומרים איך הם מרגישים ומה הם עושים ודואגים לעיזים ודואגים לפרות ועושים סנדוויצ'ים ונורא נהניתי מזה וזה הפך להיות חלק מהספר במובן הזה שלתעד לא את מה שהלוחמים עושים, לא את הקרבות, אלא את מה אנחנו עושים תחת אש. איך אנחנו, מה זה אומר להיות תחת אש? זה כמובן התחיל לפני 3 שנים, זה לא היה לי מושג שאנחנו, שהספר יצא בתקופה כזאת, כן, עוד לא יצא, אבל... ובהקשר הזה אני רוצה לספר את ה... יש ערוץ של מקום, שהוא הסיפור של אבו שושה. אבו שושה זה היה כפר ערבי, אחד משבעה כפרים שסבבו את משמר העמק, שאחרי המלחמה ובמהלכה הם בעצם התושבים ברחו, פוצצו את הבתים, הם לא חזרו. אבו שושה הוא ממש ממש קרוב למשמר העמק, ממש, זה מעבר לגדר, אוקיי? וקצת יותר גבוה. ובאבו שושה יש אלון ענק, שהגיל שלו מוערך ב-500 שנה. שבתור ילדה היינו הולכים עם הגן לשם. ואני מספרת באחד השירים שכבר בתור ילדה אני הייתה לי הרגשה שהיה שם משהו. יש לי את התחושה הזאתי, ממש אני מסתכלת על העץ מאחורייך, תמי, שיש מאחורי זה, שהיו שם קודם. ושנים אחרי זה סללו כביש ומצאו מתחת לאלון הזה מערות מסתור. שחשפו יישוב חדש, חשפו בעצם מלא שכבות של ארכיאולוגיה. אני הלכתי וקראתי את כל הדוחות הארכיאולוגיים האלה ותיעדתי את המהלך של מה הם מוצאים שם. וחשבתי שסיימתי את אבו שושה, ואז בשלב ממש מאוחר של העריכה, העורכת שלי שאלה אותי משהו, היא אמרה, תבדקי ש... באמת מה מצאו במטבעות, משהו, זו שאלה ששלחה אותי לדוח ארכיאולוגי לקרוא מה, ואז מצאתי שמי שישב במקום הזה בתקופה שמצאו מטבעות זה חיילים פריגים. פריגי הייתה ממלכה עצמאית. עכשיו, כשאני אומרת את זה, זה אומר שביליתי
ימים שלמים בארכיונים ובקריאה בוויקיפדיות ובאנציקלופדיות, את מכירה את זה? זהו, אין עבודה, אין חיים. זה נועה הלכה לקרוא. ואני לא יכולה להפסיק כשאני נכנסת לזה, זה אובססיה. כאילו אני יודעת שיש שם משהו. ודי מהר מצאתי שהייתה שם אלה פריגית, המגנה מטר, אלת ההר, ועוד חיפוש ועוד חיפוש הביאו אותי לזה שהמגנה מטר, האימא הזאת הובאה לרומא. אני אקריא אולי שיר שמנסה לסכם את זה רגע. בואי, תקצרי לנו את זה. כן, בדיוק, אני אביא לכם את המסקנה. זה ממש, זה כאילו, זה. אז ברומא העתיקה נודעה האלה הפריגית כמגנה מטר, האם הגדולה, מתווכת בין המתורבת לפראי, בין החיים למתים. במלחמתה השנייה של רומא נגד קרתגו בשנת 250 לספירה, יעצה האורקל מדלפי על גיוסה כבעלת ברית דתית. צלם האלה, אבן שחורה מברזל מטאורי, הובאה לרומא. מדי שנה ב-4 באפריל, יום הגעתה, שזה דרך אגב היום שהמערכה, טוב רגע, מדי שנה ב-4 באפריל, יום הגעתה, נחגג לכבודה פסטיבל בן 7 ימים. פסלה מציג אותה על כס מלכות, אריה לצידה, בידה תוף מרים. בשנת 1948, ב-4 באפריל, במשמר העמק, פגז פוגע באם וביתה. פגז אחר פוגע בפסל האם. המערכה נמשכת 10 ימים. איך ישובו אמהות למלכותן? יש לציין האם והילד שהפגז פוגע בהם זה פסל שבעצם... לא, יש, זה פוגע בפסל, שיש, זאת אם וילד, וזה פוגע באם ותינוקת שנהרגות. זה כתוב במקום אחר. כן, זה ממש... והפסל הוא פסל שהוא חלק ממשמר העמק, זה כן, פסל של... כן, אני כותבת עליו גם, זאת אומרת... כן, שגם הוא מופיע בספר בעצם, גם הוא גיבור של הספר. כן, זאת אומרת, אני חושבת שבשיר הזה אפשר לראות את החיבור לכל הדברים שאני אוספת בעצם. כן, ממש. כן. ממש. אז איך נמשיך מכאן? תוף המרים תופס אותי כל פעם, הוא מופיע הרבה בלימוד שלך, ואני מתעסקת המון עם גלגל הזמנים, וחשבתי על זה שהתוף הזה, שהוא גם תוף, שמתופפים עליו, הוא גם, כשרואים את האלה, את המגנה מאטר, יושבת עם התוף הגדול הזה, שזה גם יכול להיות, ומן הסתם זה היה שני הדברים ועוד דברים, כי זה מעגל החיים, זה המעגל. היא מחזיקה את המעגל, זאת אומרת, היא מחזיקה את החיים כן. והמוות, והיא מחזיקה את המחזור השנתי. כן. וגם נאמר בשיר שלך, שהיא המחברת בין האלים למתים, ושמי שהביא אותה לרומא זה הדלפי, זאת אומרת, כן. האורקל כן. מדלפי. ויש שם בעצם גם תיאור של תרבות שהיא כבר פטריארכלית, אבל עדיין יש בתוכה הכרה מלאה באל הקדומה, באלה הקדומה, בכוח של האימא הגדולה, ובאפשרות לבקש את העזרה שלה, זאת בזה שצריך אותה לצידנו כשאנחנו יוצאים לקרב. אז כבר יש פה איזה עיוות מסוים, אבל בעצם אפילו את זה כבר לקחו. זאת אומרת, זה התגלגל עוד קדימה לתוך הפטריארכיה, ואז הרגו את העולם, אלה, ובסוף גם הרגו את אלוהים. זאת אומרת, לקחו את זה לגמרי, ואת שואלת בסוף, אז איך נחזור? כן? כן, את, בדיוק. בשיר, את, את מודיעה שאנחנו חוזרות, אבל אז את שואלת, איך? איך נחזור ככה? תגידו, נכון. אתם פשוט הורסים הכל. השתגעתם? אתם פשוט נכון. נפלתם על הראש, ולאן זה הולך? אם אנחנו לא חוזרות ואתם לא נותנים לנו לחזור, כן. אז בסדר, אז כולנו נשב פה ונהיה עדים ועדות לתוצאות. כן. וזה קשה. זה קשה.
זה קשה והרבה, ויש הרבה מוות, ויש פחות ופחות חיים. אוקיי, הבאת אותנו למקום כזה מדכדך קצת. בשביל לא, זה אני בסדר. כאן. תודה רבה. כן, אני הנחמה שלי, או הדבר שאני מחזק אותי, בטח בתקופה כזאת, למרות שבאמת התקופה הזאת היא רק עוד דבר בתוך השיבוש הגדול שיש בעולם בעיניי, אבל מה שמחזק אותי, ואני מרגישה שגם כאילו הכוחות שאני אוספת בשביל להתחזק, להסתכל איפה אני מוצבת, המילה הזאת של יש לי צו התייצבות, לא צו 8, אולי, כל המילים האלה, צו 9. כן, לחזור, להסתכל במקום שלי, מה המתנות שלי, מה אני יודעת, מה מעניין אותי, מה יש לי בגוף, מה יש לי בפיזי, מה אני יכולה לעשות, ולעשות, ולפעול, זאת אומרת, ולפעול, אבל לנסות לפעול בדרך כזאת שהיא לא הדרך הרגילה הגברית של אני. אני אתן דוגמה רגע, התכוונתי לדבר על זה עוד מעט, אבל אני אתן דוגמה לספרייה שאני מקימה. ואני מקימה ספרייה שהיא תהיה ספריית ידע נשי. זה משהו שחלמתי עליו הרבה זמן, אבל פתאום במפגש עם מרווה, שהיא יוזמת אמן. פתאום בבת אחת זה היה ברור שזה המקום. ואני כבר כמה חודשים מקימה את הספרייה, זה אומר שאני באה לאיזשהו חדר באמן בטבעון עם כמה שקיות ספרים ומניחה אותם על מדפים ומקטלגת אותם וכותבת על זה. ובדיוק היום גמרתי לקטלג את הנגלה האחרונה, אז יש לי 140 ספרים, זה לא המון. זה פסיק ממה שיש, אבל אני, חלק מהדרך זה להתקדם לאט ומתוך קשר עם אנשים. זאת אומרת, מישהי תורמת לי, אז היא מביאה לי, אני לוקחת. זה משהו כזה איטי וסבלני ולאט לאט. ואני מתכננת אירוע השקה, הדבר שנגיד למשל, חלק ממה שיהיה שם, זה יהיה קבוצות קריאה בזום, שביקשתי מנשים שכתבו ספר, לבחור ספר אחר שהן רוצות לדבר עליו. עכשיו, להגיד לאישה כותבת, שגם ככה ההזדמנויות שלה לחשיפה על הספר שלהם אפס, או אפס פסיק אחד, כי רוב הספרים שנחשפים בעולם הם של גברים, ויש רשת גברית, נפלאה ונהדרת, אבל היא מקדמת ספרים של גברים, גברים בעיקר. להגיד, יש לך הזדמנות לדבר על ספר, אבל לא על שלך, זה מעשה חתרני בעיניי. זה בדיוק להביא תרבות אחרת. אני עוזרת לך, מישהי תעזור לי. ואני מרגישה שזה למצוא כל הזמן צורות, זה כשפים, זה צורות חדשות של עשייה בעולם. שהן לא מכוונות אני. ולא שאין אני. והן לא מכוונות רווח והצלחה מיידית. בדיוק. כי האני הזה, הוא מוכרים לנו אותו כהבטחה של אושר באלף, כי בדרך אנחנו נעבור דרך הרבה כסף, אם רק נבנה את עצמנו בצורה הנכונה, ולבנות את עצמי, זה אומר להתעלם בעצם מהרשת. גם של מה ש... בכלל הביא אותי לכאן, ובעצם אם בודקים, אם חושבות על זה אחרת, ואחד הדברים החתרניים שאפשר לעשות, וזה בהשראת גבר בשם דיוויד גרייבר, שאני תלמידה מאוד נאמנה שלו, אם חושבים אחרת על אנשים כמו אריסטו, שלמדנו, או אפלטון, לא יודעת, כל מיני פילוסופים גדולים, מאז ועד היום, כן, כל מיני אנשים שהם גברים, והם עשו משהו מאוד משמעותי במדע או בתרבות, או הם הפכו ופתאום חושבים עליהם כחלק מרשת שהייתה בתקופתם. במקרה הם הורידו את זה לכתב, ובמקרה היה להם את השושלת הנכונה של התלמידים שהפכה אותם, ואולי גם היה להם את האגו הנכון, ואולי לא. אבל התרבות שלנו, זה מה שהיא עושה, היא מקדשת יחידים. ואז
גם כשאנחנו לומדות היסטוריה, קודם דיברת גם על לימודי ההיסטוריה, בעצם דיברת על זה, איך אנחנו לומדים היסטוריה, תרבות או מדע? אנחנו לומדים על גיבורים, כן? מגיבור לגיבור. ומתעלמים מהרשת. ואז גם אנחנו לומדות לחשוב שאו שאני גיבורה או שאני כלום. זאת אומרת, אם אני לא גיבורה, אז לא יכתבו עליי ואף אחד לא יודע, אז מה? ולחזור חזרה לתבנית של הרשת, שהיא התבנית האנושית הבסיסית והנכונה, נכונה מבחינת תומכת בחיים. כן. זה מעשה חתרני, כמו שאת אומרת, וזה משהו שגם אני מרגישה שזה לימוד בשבילי. כל הזמן עולה לי מה שלימדו אותי בחיים שלי. כאילו, תתרכזי בעצמך, זה כאילו, כן, תמי מעץ בעיר, יש פה משהו, יש פה איזה מותג לבנות אותו. וכל הזמן להוריד את זה חזרה ל... היו כאן לפניי, יש כאן מסביבי מלא אנשים ודברים, ובלי כל הדבר הזה, אין שום קיום, לא לי ולא לשום דבר שאני עושה או אומרת. וכן, גם את עושה את זה, כי בעצם כשאת עורכת ספרים של נשים, וזה הייתה, עדיין, העבודה אבל שלי, כן. זאת העבודה שלך בהוצאת הספרים שהיא שלך, שקוראים לה אדמה. בית לחוכמה נשית מתחדשת, כן. כן? אמרתי את זה נכון. ואת בעצם מתמקדת בנשים, את עוזרת להם להוציא לאור את המילים שלהם, ואת כאילו מאחורה, את רק העורכת. כן. אז יש פה משהו גם של הדבר הזה של לא להיות בפרונט, לא חייבות להיות בפרונט. כן, וזה גם בסדר להיות בפרונט בעיניי, וזה גם בסדר להביא את המסר ולהיות מנהיגה או מובילה, אבל יש חוויה אחרת כשאת עושה את זה, בידיעה שאת מוקפת וקשורה ואת פועלת בתוך הקשר, לבין שאת מרגישה שזה הכל עלייך. וזה אולי לא קשור רק לגברים ונשים, אבל זה כן קשור לתרבות, שגם גם, יש גם גברים שפועלים בצורה רשתית, אוקיי? אני לא אוהבת לחלק את זה רק בין גברים לנשים, אבל זה כן חשיבה חדשה, ישנה, לפעול כל הזמן בסוג של... כן, מי השותפות שלי כרגע? איפה אני ממוקמת? מה יש לי להגיד, אבל... מי אמר את זה קודם? באמת, כל הדברים האלה, וכן להגיד את זה, כי זה גם יכול לבלוע, כן? זה גם יכול להיות כישוף מסוכן, שאת כל הזמן אומרת, אבל כבר אמרו את זה קודם, אז אין סיבה שגם אני וואי, אגיד את זה. לגמרי, לגמרי, אני חיה את זה. זה בדיוק, יכול... רגע, מי אני? כאילו, אז מי אני? כן, אבל אני. שזה אופייני לנשים. עוד פעם, את כן. צודקת שזה גם גברים, ותמיד אפשר לשים את הסוגריים האלה של אנחנו יודעות שגם גברים וכולי, וגם לנסות למצוא את השפה המדויקת שתעביר את הרעיונות שלנו, שאנחנו לא נגד גברים, אנחנו נגד הפטריארכיה, ואנחנו גם לא נגד. יש נכון. משהו שהוא נגד, שהוא הפטריארכיה היא נגד החיים, ואנחנו מנסות לשחזר משהו שהפטריארכיה הרסה. אז זה קל נורא להצביע עלינו כשרוצים להיפטר מאיתנו, וזה מה שהפטריארכיה עשתה מהרגע הראשון, ולהגיד, הן נגד, הן נגד החברה, הן נגד הבריאות, הן מביאות מחלות, הן הנגד. וגם בשיח הזה שבינינו לבין... היהדות, כשהזכרת את זה בהתחלה, יש את הדבר הזה שאומרים לנו, אבל רק תקשיבו, יש כאן המון אמת וחוכמה ויופי וכולי, וזה נכון, הרי אנחנו עובדות עם התנ״ך, אנחנו רואות את זה, אבל נגיד הצד השני, גם החלוקה הזאת לשני צדדים, אבל זו אישה אחרת שאומרת לנו, בואי תראי את הצד שלנו. בוא'נה, אני רואה את הצד שלך מלידה, הרי הצד שלך זה מה שלומד, זה הדבר ש... שהוא המים שבתוכו שתינו שוחות. זאת אומרת, אני לא מרגישה שאני צריכה, כי יש לי את זה. כן. למדתי את זה. עכשיו, עכשיו הזמן לזמן לדבר אחר. אני פשוט מרגישה שהלך לאיבוד המון חופש עם המילים.
את אומרת, נגיד באחת ההגדרות שלי במפגשים שאני עושה לנשים עונות לעונות השנה, אני כותבת שאני מוצאת וממציאה. זאת אומרת, אני הולכת ומוצאת כל מיני דברים, ומה שאני לא מוצאת אני ממציאה. אז זה בדיוק בעברית היא, דרך אגב, שפה שהיא נורא מאפשרת את זה. היא שפה מאוד, שהיא שמרה על הגמישות שלה, היא שמרה, בגלל שהיא כל כך עתיקה, היא שמרה, אני חושבת, על הקשר שלה, העובדה שמילה היא ישות בוראת, ואם אני משחקת עם מילה, אני יכולה לברוא איתה. וזה אולי מה שמושך אותי כל כך לשפה, ואני מרגישה זה לא שהנשים שלומדים תלמוד וזה, הם לא עושים את זה. את מסתכלת על התלמוד כולו, זה הדבר הזה, אבל זה נסגר. זה גם נעשה בדרך נורא מסוימת, בתקופה מסוימת, ואז זה נסגר, ובעצם הרצון הוא להמשיך את העבודה עם הטקסטים האלה, וללוש אותם ככה שיתאימו, שישנו את המציאות שאנחנו צריכים לשנות עכשיו. אוקיי? כן. וזה כאילו כן. מעבר לפטריארכיה, אני לא יודעת מה צריך להיות פה, אוקיי? אין לי איזו אמירה שאני יודעת בדיוק מה צריך להיות פה, אני רק רוצה לשבור את ההלוכות האלה, או ללוש אותם מחדש, או אוי, זה לכתוב מקסים, אותם נשים עוד אותם קצת. במים, הרי לוחות, כן, נכון. אצלנו חושבים על לוחות, אז אומרים, מספרים לנו שזה היה לוחות אבן. עכשיו, היו גם, זה נכון שחוקים חוקקו באבן, הרבה פעמים, אבל החומר הראשון שעבדו איתו, זה היה חיימר מהנהר. אז, ומה שהיה יפה בלוחות האלה, זה שמחזרו אותם. כן, היו בדיוק. זורקים אותם במים, ואז כותבים לוח חדש. אז יאללה, בוא נמציא, ואני כל כך התרגשתי כששמעתי אותך פעם ראשונה, כשאני שמעתי פעם ראשונה, שאת אומרת, אני מוצאת וממציאה, כן. וכזה, לא מתביישת להגיד את זה, וואלה, מתביישת כאילו, קצת. תתביישי, איך, קצת את כן, את מתביישת. כן, אה? כי טיפה, כזה, כן. בתרבות שלנו, בטח לא ב... נגיד ממציא זה סבבה, בן אדם שהמציא המצאה כן. זה, כאילו, וואו, גבר, אבל היא ממציאה עכשיו, כאילו, כן. מה זה השטויות האלה שהיא ממציאה? עכשיו, וגם אני כל הזמן ממציאה שטויות, מילדות זה מה שאומרים לי, וואי, מה זה, מה את ממציאה שטויות? כאילו, אז גם לי אמרו כי את זה לא בתור היה ילדה. מקובל עליי מילדות, לא, זה פשוט לא, כל מיני כן. דברים היו, כאילו כולם אמרו משהו, היה איזה היגיון, ואני כזה, אבל זה לא הגיוני. בשיעורי תנ״ך לומדת, ואני הייתי תלמידה טובה. אז אני לא מאמינה שאנחנו לומדים את השטויות האלה. ואז כשאני מדברת, אומרים לי שאני מדברת שטויות? כאילו. כן. אז גם עליי אמרו שאני ממציאה שטויות וככה, ופנטזיונרית וחולמת וכל מיני דברים כאלה שהם לא היו כל כך מקובלים בקיבוץ. אבל גם למה אני קצת מתביישת בזה? בגלל ש... לא מתביישת, בגלל שבמובן שאני משתמשת בזה, זה אני לא דבר אחד. אני לא איזה מומחית. אוקיי? אין לי איזה טייטל. אני זוכרת פעם שאימא שלי עוד הייתה בחיים באיזה רגע, לא משנה הנסיבות, היא אמרה, ואת, מה את עושה בעצם? ואני כאילו, יש לי אחות פסיכולוגית, ואחות עובדת סוציאלית, ואחות מורה, ומה אני עושה? אז עוד לא אמרתי עורכת ספרים אפילו. מה אני עושה? כל מיני דברים. ולחיות בעולם כשאת לא ממותגת בעולם הזה, בתרבות הזאת, זה לא פשוט. אני כל כך מזדהה עם זה, ואני חיה עם אבא שלי, אני תמיד מזכירה את זה, ואני חיה עם האמירה הזאת, גם אם היא נאמרת וגם אם היא לא נאמרת, או באיזה מילים היא נאמרת, כזה. אני לא מבין. אני לא מבין כן. מה את עושה. ולמה את לא כן. עושה כסף, את כל כך מוכשרת, כן? אז כזה, כן. מה הדבר שאת כבר תעשי, ושיהיה לך את הטייטל, ואז את כן. תעשי כסף, ואת תהיי נורמלית? אז כן, אז ואז נגיד אני יש... לא בטוחה שזה בושה, אולי זה מבוכה. כשאנחנו כן אולי זה עומדות ואומרות את מבוכה. זה, זה כזה, מותר כן. לי? אני יכולה להגיד את זה בפורום הזה? כאילו. כן, זה מבוכה. זה כמו שאני למשל, אני תמיד התפרנסתי ותמיד עשיתי כסף, כי זה המחויב המציאות שלי, אבל כשהייתי שומעת נשים שהן לא עובדות, אז אני הייתי נבוכה בשבילן בהתחלה.
כאילו לא ראיתי שזאת אופציה בכלל להיות בעולם הזה ולא לעבוד. טוב, גם גדלתי בדת העבודה של הקיבוץ, אבל גם אחרי זה בתוך המציאות שבה צריך כסף, שזה דבר מוזר שלא נדבר עליו עכשיו. לא. לא. אני רוצה לקחת כן. מכל הדברים האלה שנאמרו, לאסוף גם ל... ובכל זאת לספר במבוכה קלה של פרסום עצמי והגדרה עצמית של מי אני בעולם. שאני עושה עכשיו את סדרת הכישוף, ויש בזה הרבה דברים שנוגעים בעבודה שלך וגם במה שדיברנו היום. ובין השאר הארכיונאות הזאת, של גם... לאסוף את הדברים מהרשת, רשת האינטרנט והרשת שבראש והשיחות שיש עם אנשים ועם כל מיני דברים אחרים ואנשים אחרים ולבנות מהם איזשהו מבנה שהוא כמו שאת בונה את הספר שירים שלך, אז זה כזה איך הדבר קשור לדבר ולמצוא את ההקשרים ואיכשהו לבנות ולשים את זה ביחד, זה עבודה קשה, כמו שאמרת קודם, נועה הלכה לקרוא, אז כזה לשבת על התחת הרבה שעות ופשוט לא לעזוב, לא לעזוב, באיזה מין אובססיה כזאת של הדברים האלה הולכים עכשיו לשבת ביחד, וכל הזמן גם לתקן ולערוך את עצמי, ובמקרה שלי זה כזה לערוך את הגרפיקה, לערוך את הוידאו, לערוך את האודיו, לערוך את המילים, לערוך, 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 לסדר, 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 לערוך, ואני בעצם לקראת מבנה דיגיטלי, כן, קורס דיגיטלי של... קורס כישוף שהעברתי שנקרא הנני, קורס כישוף, אקולוגיה עמוקה ושובה של האלה. ואני יושבת עם החומרים האלה וכל מה שנכתב, כל מה שכתבנו באצבע עיר בכל השנים שהייתי שם, ואני עדיין באיזושהי צורה, ומסדרת את זה, ויום אחד זה יהיה בחוץ. אני קצת חושבת לעצמי, זה כמו בעצם, אני סוף סוף עושה את הדבר המסודר הזה שדורש המון עבודה רצופה. כי עכשיו אני יכולה, כשהייתי באצבע עיר זה לא היה אפשרי, היו דברים אחרים שקרו שהיו מעניינים ומצוינים, אבל עכשיו זה הזמן שלי לשבת בארכיון שלי ולחבר את זה לדברים שעכשיו קוראים לי בעצם. ואני אומרת, כאילו, כן, זה לוקח כמה שנים להוציא ספר לאור, כאילו זה ואת עובדת על אותו ספר כל השנים האלה. זה עבודה אחרת מלכתוב פוסט. אני שנים כתבתי פשוט רשומות, בפייסבוק בעיקר, וזה אני עבודה חושבת, אבל אחרת. אני חושבת שגם זה נוגע בשאלה שאני עוסקת בה הרבה כעורכת, אבל היא גם קשורה לכל מה שאנחנו מדברות פה, למילים שאנחנו מדברות, ולמילים שאנחנו כותבות בפוסט, ולמילים שהולכות להיות הספר. וזה שפות אחרות, זה מה שנקרא דרגות של ירידה אל החומר. כי בספר אנחנו חוקקים בעצם מחשבות, ואז אנחנו חייבות לעמוד מאחורי זה, וזה צריך להיות מסודר, וזה צריך להיות... אני תמיד אומרת לאנשים שבאות אליי ואומרות לי, כתבתי, הנה כתבתי ספר, ומביאות לי את אוסף הפוסטים שלהם. אני אומרת, רגע, זה, אם זה יורד לספר, אם זה הולך לספר, חייבים להוריד את זה מסודר. את חייבת מבנה, את צריכה להתחיל, ויש לזה חוקים שהם... בדיבור אנחנו משוחררות מהם כמעט, אנחנו יכולות לזרום לגמרי כמו מים מנושא לנושא וזה יהיה בסדר. בפוסטים זה בסדר כי זה כל פעם משהו כזה, בזיק כזה, ואת יכולה עדיין חולף. לעבור. אבל כשאת מחברת את הדברים, זה כבר דורש עבודה שהיא קצת זכרית לסדר את זה. ואפשר להגיד, כל פעם שאנחנו עושות את המהלך הזה, אנחנו קצת עוברות ממטריארכיה לפטריארכיה. אנחנו עושות, צריכות את שתי האיכויות האלו. נכון, נכון. ויש נשים שממש קשה להן עם זה. וגם לי קשה עם זה, אני כבר רוצה שהעורכת תרד ממני. אני מתה עליה, אני אוהבת אותה, אבל כשהיא מנג'סת לי עם עוד איזה דבר שלא יושב טוב, אז אני כאילו צריכה מחדש לתקף את זה בתוכי. ואני מבינה את זה, זה באמת אחרת שאת כותבת ספר. זה אחרת, זה כמו נושא אחר לגמרי, שטיינר, שאני תלמידה של שטיינר ביישוב אנתרופוסופי. שטיינר הוא כתב רק 3 ספרים.
כל שאר החומר שלו זה הרצאות שמישהו תמלל אותן. והוא היה כנראה, לא פגשתי אותו לצערי, אבל הוא היה מאסטר בהרצאות ובדיבור חי. וזה אחרת מאשר לשבת ולכתוב ספר. הספרים שלו קצת יותר קשים להבנה בגלל זה אולי. אבל זה משהו שהוא מאוד מאפיין. ויש גם תרבויות, כמו למשל התרבות האתיופית, יצא לי לעבוד עם כמה מהם, שבדיבור הן מספרות סיפור מדהים, וכשהן צריכות לכתוב זה קשה להן. זה כאילו הם עוד די, עוד לא, זאת אומרת, יש פה איזה, ואולי זה חלק מהעובדה שספרים הולכים ונעלמים, כי אנחנו רוצים לחזור למשהו יותר חי. אני לא יודעת. ימים יגידו. כן, אני... זה ממש מעניין, הרגע הזה שדברים ירדו לכתב שדיברנו עליו קודם, שהוא הרגע הפטריארכלי, ובעצם הכתב הוא כלי מדהים, אז בעצם זאת מתנה של הפטריארכיה, זו מתנה של איזשהו גבר, אני בטוחה שזה הגבר שכתב, גם אנחנו יודעים מה הדברים הראשונים שנכתבו, אז זה מאוד מאוד ברור שזה היה גברים, וכמו ה... החרב או הסכין או מה שזה לא יהיה שבא לצוד את החיה, בא להרוג את החיה שבאה להרוג אותנו, שזה איזשהו מהלך מאוד מאוד גברי שקרה אי שם בהיסטוריה האנושית ושיש לו את המשמעות שלו שבפני עצמו היא משמעות מכוננת לאנושות. אז אותו דבר גם הכתב, ועכשיו שיש לנו סכין ויש לנו כתב, אז הגיע הזמן לחבר אותם גם מחדש לתוף מרים ולקערת מים ולכלים הנשיים, ובאמת זה הדבר החדש, כי אנחנו אומרות שאנחנו חוזרות אחורה, וזה בשביל לשחזר דברים שהושמדו ולחבר אותם למה שכן נמצא והומצא בימי הפטריארכיה, שאנחנו לא בהכרח אומרות שצריך להשמיד. אז אני רגע, אני רוצה להקריא שני שירים בעצם, שני קטעים שקשורים לאיזה קסם כזה, למשהו שאני עושה, שהוא קשור לחזרה הזאת, למקרא, ולמילים העתיקות. ואני אקריא את זה ואחרי זה אולי אני אגיד איזה כמה מילים. שמותיהם של חמשת מלכי מדיין וחמשת בניהם מופיעים בכתובים. זכרים, זוכרים, זכרים. אבי, רקם, צור, חור ורבע. עייפה, אפר, חנוך, אבידה ואלדעה. שמות קדומים, מנגינות עתיקות. ושמות הבנות, ושמות המלכות. רגע, אני ממשיכה לשני. בת אחת מוזכרת, אחותם, בת צור, ראש אומות בית אב במדיין, תזבי. אני קובעת שאין זה שמה אמיתי. כך גם שם העיר הכנענית אכזיב, מושב עובדי מזלות וכוכבים. כך גם כזיב, שרש"י קורא לאישה שפסקה מלדת. אכזבה הראינה אל הפרת שבועה זרועת כוכבים. אור מתעוות כשהוא חוצה מרחבים, כוכב נופל, מתהפך לכזב. ואת בעצם אומרת גם בשיעור שלך, יש לך שיעור על כסבי, כן. שאת אומרת בו שאת קובעת שהמילה שלה הייתה כוכב, כוכבי. כן. אז אני כתבתי, הקדשתי מחזור שירים שלם לכסבי, אני לא אכנס אליו, אבל אני רק מביאה את זה כדוגמה לניסיון לקחת שם שהוא כזב, שהוא כוזב לדעתי, ואיכשהו להטעין אותו מחדש במשמעות אולי שהלכה לאיבוד או שהתאוותה. מה שנקרא לעשות מין מדיטציה על מילה שמרגישה, זאת לא המילה הנכונה, לא יכול להיות שקראו לאישה כסבי, או לעיר אכזיב, משהו אחר, זה כישוף, אוקיי, הוטל כישוף, ואני רוצה בדיוק. להראות שהוטל פה כישוף, שקוראים למשהו לא בשם הנכון שלו, שזה
כן, כל הסקר שלי מתעסק המון, ובכלל אני עסוקה המון בשמות. בעובדה ששם הוא אומר מה זה, מה המהות של זה. אז כל שם. השיחה הזאת היא מין הדהוד כן. של פרק 2 בסדרת הכישוף, זה כן. ממש כזה מושלם. כן, כן, יופי. אני יכולה להגיש את זה בתור תגישי את זה, אחד כן. החלקים של הפרק הזה, זה פשוט השלמה מצוינת. כן. כן, עם השם והכל. אין. אני המון כותבת על שמות, אני מרגישה ששמות זה גורל ממש. וזה כישוף שאנחנו עושות, עשו לנו, שקראו לנו בשם, זה כישוף שממשיך להתרחש, וזה גם כשאני אומרת איך אני מרגישה, זה סוג של כישוף. המילים שאני משתמשת בהם, מה אני בוחרת להגיד, מה אני בוחרת לראות. וגם כשאני אומרת, אתה עשית את זה, אני ראיתי את זה, זה זה. אז אני, זה יכול נורא לעצבן אנשים כמובן, כן. ואת מכירה את זה. כן. טוב, אנחנו מתקרבות לסוף השיחה הזאת. אני רוצה רק להגיד שכל פעם שאת אומרת, המבוכה הזאת שמלווה אותנו לאורך כל העבודה שלנו, של באיזה זכות, והכוח שלנו להמציא ולגלות, זאת אומרת, כשאת מספרת לי, קודם כל הכוח מגיע מזה שאנשים באים לשמוע, זאת אומרת, הרבה מהכוח מגיע מזה שאנשים באים לשמוע ושמהדהדים לך, אז בתור מי שבאה לשמוע, אני מהדהדת לך, שכשאת אומרת לי שהשם כזבי ואכזיב, זה כזב, כן, את משחקת עם המילה הזאת כנגד, הופכת את המילה, את השם שהם נתנו, כנגד הכישוף שהם עשו למקום ולאישה. ושבעצם המילה היא כוכב, אז משהו בתוכי אומר, הוא לא אומר, אויש, נועה המציאה. ממציאה, כן. היא כזה, ישר אני אומרת, נכון, זאת האמת. עכשיו, למה לא? זאת אומרת, אנחנו יוצרות פה איזשהו מעגל של נזכרות, ומתוך איזושהי מבוכה את אומרת, אני ממציאה, כי בואנה, אף אחד לא אמר את זה, אז כנראה אני ממציאה. אבל את בעצם מגלה וחושפת איזושהי אמת, שאני לא אומרת עכשיו, זאת הייתה האמת, אני רק אומרת, זאת אמת אפשרית, וככה אנחנו בעצם יוצרות את העבר. כי כן. אם כולנו, אני לא אוהבת את המשפטים, אם כולנו רק נעשה אז ככה וככה, אבל ככה, אני באמצע, אני באמצע. עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע. עוד רגע. אפשר, כמו שהכישוף ההוא שאנחנו מדברות עליו, הוא יצר את ההווה שלנו, אנחנו יכולות ליצור את העתיד על ידי זה שאנחנו מספרות מחדש, ובעצם יוצרות את העבר, אבל לא מכלום. יכול להיות שהסבתות שהגיעו אלייך, והן הגיעו, כן. הן מספרות לך מה באמת היה. נכון. ואז כשאת אומרת את זה, זה קצת מביך, כי כאילו, מה? מי אמר לך? מי אמר לך? מי אמר סבתא שלי לך? שמתה, מה? כן, וגם אני אגיד כשרציתי להגיד את זה קודם במילה ממציאה, שחלק ממה שקורה לי הרבה פעמים בחיים זה שאני ממציאה דברים, ואז מסתבר שהם כבר הומצאו. יש לי אינסוף סיפורים על זאת דברים הרשת. שהמצאתי, ובעצם כן. מסתבר שהם כבר קיימים. כן. אז זה בדיוק מחבר אותנו. כשאת מוצאת את זה בתוכך וממציאה את זה בתוכך, זה נורא אחרת שפתאום המציאות מראה לך שזה בעצם כבר הומצא. זה בעצם, אוקיי, זה נמצא. אז זה אם נמצא. ככה, יש בזה כן. אמת. את נכון. מקבלת חיזוק. בדיוק. וזה מאוד משמח, וזה גם מכוון בדרך. וזה גם מצביע לנו שלא סתם מצאנו את זה, שבעצם כן. יש את מה שכיוון אותנו לזה, שכיוון גם את ההוא נכון. שמצא, ההיא, שגם מצאה את אותו דבר, אז כנראה שאנחנו מחוברות לאותה כן. נקודה ברשת בדיוק. התודעתית המכוונת, או תודעתית ישותית. whatever, כן. אז נראה לי ש... אני אקריא את השיר האחרון לסיום. כן, נסיים בסדר, עם שיר ונסיים אחרון. איתו. כן. אוקיי.
אשרי חולמות החלומות, אשרי נושאות האותות, אשרי הנביאות, אנחנו כאן, מתעלמות מהוראות קודמות, עושות ושומעות, בכל לבבנו ונפשנו אנחנו קוראות, חיו יחיה, חיו תחיה, חיו נחיה, מאותתות, להמשיך לחלום, להיות ממציאות, נשיאות, מרפאות, זו את זו מדברות, רואות, בוראות. זו תפילתי. מצוין, פשוט שיר מעולה לסיום, ממש תודה, פותח לכולנו שמחה. להמשך העבודה שלנו כאן על פני האדמה, ולהמשך הבריאה, ברכה לבריאה. אז תודה, תודה תודה. שהיית איתי כאן. אני אסיים בתפילה הרגילה שלי לסיום, כדי לסגור את המרחב סופית וחגיגית, וזהו, ותודה לכל מי שמקשיבה ותקשיב, ותודה להכל. אז מי תיתן בטבע חוזרת להיות חוק, מי ייתן ואדם מוצא את מקומו בעולם, מי תיתן וחיים חוזרים לשגשג. תודה. תודה. תודה, תודה. ושבת שלום שבת למי שלום, שבת שפה יפה. עכשיו. תודה להתראות. רבה, ביי. להתראות. ביי ביי.